IDF forces operating inside Gaza in the recent conflict. Many churches. Division commander of the airborne division of the paratroopers unit. Tataluf Rami Tzur. Some are with the paratroopers brigade. We have represented the special forces paratroopers reconnaissance. Gatzar Sanchanim. We have Elite Commando Unit 101. G'dud 101. Elite Commando Unit 890. G'dud 890. The Maglan Unit Special Forces. יחידת מגלן. אבל אנחנו כאן הערב כדי להכריז. That this has never been the spirit of the true followers of Jesus. שזו לעולם לא הייתה הרוח האמיתית של המאמינים בישוע. I want to let us know tonight. אני רוצה שאנחנו נכריז כאן הערב. Jesus is not a Christian. שישוע הוא לא נוצרי. He is Jewish. הוא יהודי. And we follow the Jew Jesus. ואנחנו הולכים אחר המשיח היהודי ישוע. האירוע הוא חלק מפעילות מיסיונרית גוברת והולכת בקרב חיילי צה"ל. ללא ספק מדובר פה בעליית מדרגה. אם עד עכשיו אנחנו טיפלנו בפניות לגבי פעילות מיסיונרית שמגיעה אל החיילים בבסיסים, בצמתים מרכזיות, בדרכם של החיילים לבסיסים, פה כבר אנחנו רואים את התחכום וזה שמביאים את חיילי צה"ל אל הפעילות המיסיונרית, ועוד כגורם, כמייצג רשמי של צה"ל. כמובן שמיד עם קבלת הפניות בדבר האירוע הזה פנינו לגורמים השונים בצה"ל. לצערנו הרב לא זכינו גם הפעם לשום התייחסות. אנחנו לא נוותר, אנחנו נמשיך ונפעל לשמור על חיילי צה"ל מפני כל פעילות מיסיונרית. אנחנו גם מצפים משר הביטחון ומהרמטכ"ל שיפעלו בנחישות להפסקה של התופעה הזאת.